סתם. אבי, עד 120 שנה של אבי. היום בהצלחה. ליאן, שבו ממול, למה אתה מול? ליאן, תגידי משהו. לא יהיה מספיק אנשים. ליאן? תשב, סתם שהיא מעצבנת. תגידי משהו, ליאן. כן. מזל טוב לאבי, היום יום. השודים לוקח אותנו, חייך כמו דביל אבל לא נורא. בואו נעבור מאחורה, נראה מי איתנו. יעבור מפה, על העדי יגידי שלום. עשו איזה ברכה. מזל טוב לאבי, ואנחנו כולנו אושר, ונתגעגע. I love you. טוב, עצרנו בדרך למסיבה שלך, שלא תעשה תאונה עם אח שלך. בכל זאת אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב אח שלי. המון מזל טוב, אני אוהב אותך. ויאללה, אנחנו הולכים לתת בראש. כל כך עצוב לי בשמש החיים וזיגוף נראה לי כמו רכבת לילה לקרים וכל הצלילים מחפש סימן יושבת על הדרך יושבת ליד הזמן אנשים! אני עף! אבי כהן, זכרו לברכה, מראשון לציון. היה ספורטאי מצטיין, השתתף בגיבוש לצנחנים והתמוטט במהלך ריצה. בצעד יוצא דופן חויל אבי כהן לאחר מותו ונקבר בטקס צבאי בבית הקברות בחולון. מאות קרובים וחברים ליוו בדרכו האחרונה. באותו יום שישי בבוקר קמתי כל כך מאושר כי ידעתי שאבי אמור להגיע הביתה באותו יום. כל כך חיכיתי שיגיע באותו יום שישי. ואז הגיע טלפון שאמרו לי תגיע הביתה, מירי לא מרגישה טוב. לא רצו לספר לי מה קרה. אי אפשר לחוות משהו יותר קשה להורה מאשר לקבל הודעה שהבן שלו נהרג. והגעתי הביתה, ראיתי את רחל ומירי יושבים בספרה, והפנים שלהם אמרו הכל. כל דבר שהוא נגע בו, איך שהוא לא נגע בו, זה הצליח. דמעות של מלאכים, דמעות שקטות, דמעות יפות ועצובות, זולגות באופק דמעות ומחפשות מה הן מבקשות. כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר. כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר. עצוב לנו יותר.